שלום לכם, אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו במשאל עם, שואלים את העם, לא את השדרנים, לא את הפרשנים ולא את המתווכים ולא את הסוקרים. אנחנו רוצים לדבר עם העם, והפעם האם לפתוח כבר את האולמות ואת המסחר, יאללה, התחלואה יורדת, רואים התקדמות, רואים השתפרות, האם כבר צריך לפתוח את המסחר או להיזהר כדי שלא ליפול עוד פעם לחס ושלום גל רביעי וסגר רביעי לא עלינו. אז בואו נראה מה אנחנו עושים, פותחים או עדיין מחכים, מה העם אומר? משאל עם, ערוץ 20, מתחילים! אנחנו נמצאים מערוץ 20 משאל עם, ואנחנו כבר עם יעקב. שלום לך יעקב, מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב. יעקב, תשמע, התחלואה קצת יורדת, יש נקודות אופטימיות, אנחנו רואים נקודה אופטימית שהתחלואה יורדת, ויש כבר אופציה חיובית, האם כדאי לפתוח את המסחר לגמרי, את המופעים, את ההתראות, תתחיל לזוז. לגמרי, אלא פשוט בהגבלה, לפי אחד פשוט לפתוח, כן, אבל כמובן בהגבלה, לא לגמרי. מה זה בהגבלה? לפתוח או לפתוח? מה זה הגבלה? לפתוח עם הגבלה מסוימת, לדוגמה, ניתן דוגמה. אם נגיד מקום מכיל, לדוגמה, דוגמה אני נותן, 1,000 איש, אז נגיד עד 300 איש, שליש נגיד ממה שמכיל. את ההופעות, את המסחר, עם רווחים. את הקניונים, את הקניונים לפתוח, את המסחר, את הקניונים לפתוח? הייתי ממליץ עדיין, לא לחכות עם זה מעט. מה נחכה? לא ירד, מה נחכה? למה נחכה כבר? אני מזדקן, מה מתחכים? אמרתי מעט, לא אמרתי לו עוד 10 שנים, מדבר על שבועיים שלוש, לא? שבועיים שלוש, עכשיו עוד כל המסחר, לחכות שבועיים, שלושה שבועות עד שיפתחו. למה, אם זה לקנות שזה מקום סגור, שהחשש הוא לתחלואה גבוהה, לדבר כזה, כן. ונגיד למקום פתוח כמו הקרמל, זהו, לא אפשר... אז מקומות סגורים כמו הקרמל לא לפתוח. תיאטראות לפתוח? אז אמרתי, בהגבלה, אם לדוגמה רק שליש מהתפוסה שמה, וכדי שיוכלו לשמור על רווח... לפתוח, להתחיל לזוז. לפתוח, כן, אבל עם רווחים ועם הגבלות. אבל לזוז, להתחיל לזוז, לא לחכות. כן, אבל כמובן, אני שוב פעם מדגיש, עדיין עם הגבלות, לא כמו שהיה, כמו שהיה עם קורונה. מה אתה עובד? אני בהשגחות, במסעדות. ואיך, יש השגחות? בקושי גם ירד הרבה, בגלל הקורונה הרבה סגרו בעוונותיי הרבים. אבל איפה אני יכול להיות רגוע שיש כשרות טובה? כל מקום שאתה רואה שיש תעודה, אז אתה יכול... גם רבנות עובד? כן. טוב, תודה רבה, צדיק. תודה רבה. מה שלומך, יקירי? תודה רבה. שמך בישראל? לא הבנתי. מה שמך בישראל? יהודה. ובחול קוראים לך ג'ודה? היי, ג'ודה, מה שלומך? אל תגיד את זה. מה? הצרפתים מתרכזים, אני תושב חוזר, אז... ג'ודה, תו פרפסה? הוא עם מסיוש, פרפסה. קומות את הפל, ג'ודה? ג'ודה. זה מהפל עודד. אבק פליזיר, מסיוש עודד. אבק פליזיר, שונטה. תשמע, האם נכון לפתוח כבר את המסחר ואת התיאטראות? התחלואה יורדת, בוא נפתח כבר, יאללה. זה לא אם נכון או לא נכון, זו חובה. פשוט חובה. או. לא נכון או לא נכון, זה פשוט חובה. לפתוח מיד. לפתוח, אני לא יודע, מיד. אתמול, אתמול. כאלה ואחרים, אבל אנשים במצב לא טוב. לא טוב. אני חש את זה כל יום ברחוב. המזל של ישראל שיש לה את השמש. אם לא היה שמש, אני חושב היה פה בלגן שלם. מדינה לא קיים, לא בצרפת, אני חוזר מצרפת עכשיו, לא מזמן חזרתי מצרפת, הילדים שלי... איך נסעת? הכל סגור. לא, היה פתוח, יש לי בת שעובדת באר פרנס, אז אני יכול להרשות לעצמי, ויש לי פספורט צרפתי. כן. לכן אני חושב שצריך לתת לאנשים להשתחרר, אחרת פה יהיה לחץ, סיר לחץ שעלול להתפוצץ כל רגע. אז לפתוח את הכל קדימה. חייבים. טוב. חובה. טוב, תודה רבה לך, מקום בכלב. בוא יקרי, בוא. שמך? עומר. איך? עומר. עומר, האם לפתוח את המסחר ואת הכל? כי אנחנו לקראת... חייב. כי התחלואה יורדת כבר. את האמת, אנשים כבר מיואשים. חייב לפתוח את המסחר ומיד. אני מבקש מראש הממשלה מיד עכשיו לפתוח את ה... עכשיו לפתוח הכל. עכשיו, אנשים מיואשים וצריך גם לחשב עם האנשים. אנשים כבר סגרו את כל העסקים, כל החייבים. עכשיו הכל הכלכלה ירד, הכל קשה מאוד. לפתוח הכל. עדיף. זה באמת, אני צ'אנס אחרון. טוב, 100%, אני מסכים. מה שלומך? שלום. שמך בישראל, מה שמך? ליליאן. ובחול, גליליון? ליליאן. ליליאן. אתה עוד מנסה? כן, עוד מנסה. אוהבים אותך, מרצים אותך. איזה יפה, משהו. תעשה מברך אותך. תודה. אמן. מה זה פה, יהלומים אמיתיים? לא. אנחנו היהלומים. בוא נתקדם טיפה. אז ליליאן. ליליאן. תגידי, מה את אומרת? לפתוח את הכל, ליליאן, עכשיו את המסחר, כי התחלואה ירדה. תראה, אם כבר עשו חיסונים,
וביבי נתניהו אמר לעשות חיסונים, ואחרי זה... ואת עושה מה שביבי אומר? ברור. ברור, מה, מי לא עושה? הממשלה אומרת, אנחנו עושים, יש לנו ילדים, נכדים, אבל אין כמו המדינה הזאת. אז לפתוח, לפתוח, לפתוח הכל? לפתוח הכל? בעת הרגע, כן. אבל אם פה לפתוח, מסחר, קניונים לפתוח. מי שמחוסן, כן. כן, בטח. מי שלא מחוסן, לא. התחסן? אני השבוע. השבוע, בעזרת השם, בעזרת השם. השם יברך אותך. השם יברך אותך, ליליאן. כל הכבוד. כל טוב. כל הכבוד, יפה לך, יהלומים. מערוצים אותך. אני אוהב אותך גם, כל הכבוד. שלום לכם, בנות. מי שם, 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 מי שנכנס אדר. מי שם, מי שם, מי שם, מי שם, מי שם, מי שם, מי שם. איך קוראים לך? יהודית. יהודית, מה את אומרת? לפתוח את המסחר מיד, ואת אכולה ירדה, הנה יש חיסונים. לגמרי, לגמרי, לפתוח. לא לחכות. חוסנת. יהודית אומרת, מה את אומרת? איך קוראים לך? חייב לפתוח. שמך, שמך. שרית. שרית לפתוח? מחיפה הכל. לפתוח מיד הכל. למה? כי התחלואה יורדת, והפרנסה מתה, וחייבים לפתוח את הפרנסה. התחלואה יורדת והפרנסה יורדת. צריך להעלות את הפרנסה ולהוריד את התחלואה. חייבים, חייבים. התחלואה כבר ירדה, עכשיו רק צריך את הפרנסה לנו. אמן, אמן. אני לגמרי בעד להתחבר למציאות, הכל פתוח. גם בסגר היה פתוח. פתוח לגמרי. קניונים, קניונים, תיאטראות, מופעים. קניונים זה לא דרמה. מופעים, מופעים. יפתחו מופעים, שיפתחו תרבות, שיתנו לנו קצת לבלות. מה שמך? אורלי. אורלי לפתוח גם את התיאטראות. לגמרי. לגמרי. ואתם גרות בחיפה? חיפה, ואנחנו מנויים בתיאטרון חיפה, ואנחנו מחכים שיחזרו. נשואה ילדים? גרושה עם שני ילדים. או, בסדר, אז עכשיו זה הזמן להכיר אנשים חדשים. לא, יש לי כבר, תודה. לא, כי הכל פתוח כבר, אפשר לצאת לדייטים. לגמרי. כן. אז כבר התגרש, כבר התחתנת, אתה מאוד מהירה. אנשים פה מאוד איטיים בארץ, את היחידה. אני לא צעירה. כן, אבל. אני גם לא נראה, אבל אני גם לא צעיר. ואתה חוגג 400 ילדים, כל הכבוד. לא, יכולים להפסיק. שלום לך, מה שלומך? טוב, תודה, מצוין. שלך בישראל? איריס. איריס, ובחול זה איריס? איריס. איריס, איריס. תגידי לי, מה את אומרת, לפתוח את הכל? אני אומרת לפתוח באופן הדרגתי, לא הכל. אפה, היא שונה מכם. היא עוד שונה קצת. למה? כי בכל זאת יש עדיין תחלואה, בכל זאת לא כולם מחוסנים, אז אני חושבת שצריך באופן הדרגתי. מה זאת אומרת הדרגתי? כאילו לפתור. לתת פריבילגיות המחוסנים ולשכנע את אלה שלא חוסנו להתחסן. איריס צדיקה. איריס צדיקה, את אומרת לא לפתוח מיד ככה. מה, בעלך הוא רב? איזה רב? הוא הרב שלנו. הוא הרב של הקבוצה. מי זה? איך קוראים לו? אייל. מה? שייוביץ. והוא אומר לפתוח הכל? לא. הוא אומר להתחסן. הוא אומר להתחסן, כן, בעד. בטח. טוב. הוא מתפלל על זה, הוא לא בבית כנסת. אמן, אמן, אמן. אז זאת אומרת, לפתוח לאט בהדרגתיות, אבל לא עכשיו להשתגע עם הופעות וזה. לא, הופעות צריך, כן. בכל זאת אתם צריכים להתקיים, כן. לא, אבל אם יפתחו הופעות, צריך... כן, הדרגתית, אלה שבטוחים יותר, ברור. רק אלה שהתחסנו להכניס להופעה. נכון. מי שלא, הולך הביתה. או בדיקה במקום אם הוא לא חולה. התחסן, לשכנע, לשכנע. יש בדיקות? של רבע שעה, למה? בדיקות רבע שעה, מה? אפשר. גם בדיקות רבע שעה. יופי, שימחת אותי מאוד. כן? כן, מה עם הגרושה, היא בסדר? אנחנו דואגים לה. מי שם, מי שם. מה שלומכם? מה שלומך? איך קוראים לך? הילית. לפתוח את המסחר בגלל שהתחלואה ירדה, את בעד לפתוח את המסחר? כן. הכל לפתוח, אה? מה? אפשר לפתוח. שמך עוד פעם? הילית. הילית, הילית. ואתה? גבי. גבי, לפתוח את הכל? את הכל. גבי, אני יודע לי מה לסגור. מה? לא לפחד מהתחלואה, הכל בסדר. אנחנו נהיה בסדר. לא יחזור עוד פעם. יחזור, יחזור, מה נעשה? אתה אומר? יחזור בכל מקרה. תמך בישראל? לינדה. לינדה? כן. לינדה, לינדה, יא לינדה, היי, לינדה. אני עודד, נעים מאוד. נעים מאוד. זה מפל עודד. השאלה היא לינדה, אם צריך לפתוח עכשיו את כל המסחר ואת הכל, כי התחלואה ירדה, אולי זה הזמן לפתוח את ההופעות והופעות. הכל, הופעות, תיאטרון, בכל... עוברה, עוברה, עוברה לכל. עוברה, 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 סיבובי ישראל. עוברה, סיבובי ישראל, עוברה. אלו, עולת. כמו מילפו. כמו מילפו, זה סופר, וז'דור ישראל. ז'דור ישראל. איפה את גרה בצרפת? מרוקו. את גרה במרוקו? קסבלנקה. וואו, ואת באת לפה עכשיו? בואי, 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 שלא תהיי בסדר. לא, לא, רגע. אבל את במקור מקסבלנקה? במקור מקסבלנקה, ובקורונה הייתי תקועה במרוקו. וואו. חודשים. וואו. ואני הולכת להוציא קבוצות תיירות במרוקו. תגידי לך שאנחנו עכשיו יש לנו קשר, נוכל לנסוע אליכם לבקר. גם מסעדות, פותחים עכשיו בקסבלנקה. כן. ונפתח הכל שם, אין בעיה של קורונה? לא, קוקו במבינו. אין קורונה? יש, אבל שולטים הכל פתוח שם, חיים מעולה. חיים מעולה, אה? סתם פה סובלים שם. רק בארץ סובלים. אבל הנה, עכשיו התחסנו והכל יהיה בסדר. יאללה, כן. הלו, מרסי בוקו.
זה מניפיק, סופר, אלור, פול, תגיד לי פול, שנייה קטנה פול, אתה חושב שאני צריך לפתוח הכל עכשיו, לפתוח את המסחר, הכל, את הקניונים, את ההופעות? לא, לא הכל, אבל הרוב. הרוב לפתוח. התחלואה ירדה, יש חיסונים, הכל בסדר. הופעות אפשר. הופעות אפשר? כן. שתהפעות נוכל להתחיל להתפרנס. נכון, נכון. פול, אתה הצלת אותי. אין קפה, אין כלום, אין מסעדות. אין כלום, אנחנו חנוקים! יכול להתפרנס מזה. יאללה, גדול אתה, פול, תודה רבה. אדוני, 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 בוא, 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 בוא. מה, אתה הולך פה ככה, כאילו לא ראיתי אותך? אתה מנסה להתחמק? מה שמך? אריק. אריק! אריק, תשמע, יש פה שאלה פשוטה. אנחנו לקראת מצב שהתחלואה יורדת. האם צריך לפתוח את הכל? קניונים, הופעות, אצטדיונים, הכל. בסופו של דבר או מיד? עכשיו די כבר, נו, נמאס לנו. יש חיסונים, התחלואה יורדת. תכלס, נמאס לי כן. הייתי אומר כן בהדרגה מסוימת. איך זה נשמע לך? לא יודע, זה... סביר מדי? אתה רוצה סנסציה. אני רוצה סנסציה. אתה רוצה את הכותרות. כן. פתח הכל. יש! יש! למה? ספר, איך אתה אומר? למה אתה אומר? קודם כל, דחקת אותי לקרן זווית. דבר שני, באמת נמאס לי. אז... וגם אנחנו רואים שהתחלואה יורדת, יש חיסונים. די, למה מחכים יותר? למה צריך לחכות? כן, שמע, כל... פרנסה, פרנסה, פרנוסה. נכון, אתה צודק. מה אתה עושה בחיים? הייטק. לא אכפת שהכל סגור, אה? חם בלילה. למה לא אכפת? אכפת. חוץ מזה, כולנו אחים. מה, לא יהיה אכפת לנו אחד מהשני? זאת אומרת, לפתוח ולהתחיל לחגוג. כן, כן. יאללה, גדול, אתה שימחת אותי מאוד. יאללה, שימחת. תשובה יפה. תודה רבה. פרסומות, חוזרים לעוד שאלות, בסוף תהיה לכם תוצאה סופית, האם הקהל פה, העם בתל אביב, בעד לפתוח או בעד לסגור וכמה אחוזים. פרסומות וחוזרים לתוצאות משוקללות, אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, משאל עם. רבותיי, הקהל אומר, לכו להתחסן. אנחנו רוצים עכשיו לשאול את השאלה אם צריך לפתוח את הכל או לסגור את הכל. מה המצב? יש לנו מצב טוב. בוא נראה מה העם חושב. בוא נלך איתם פה, עומדים לידינו. שלום, שלום לך, קוראים לך? דניאל. דניאל, מה אתה אומר, לפתוח את המסחר, להתחיל כבר לצאת החוצה או עדיין להיות בתוך כל הבלגן הזה? בטח, אנחנו תקועים, צריך להתחיל לחיות. בטח, נכון? נכון. אתה יכול להיות, חבל על הזמן. נכון. לפתוח את המסחר. זה השמיים, השמיים הכי צריך לפתוח. השמיים, לפתוח, אין מה לומר, לפתוח הכל. כן. לא לפחד. לא לפחד. מה אתה אומר? הגיע הזמן, יאללה. מה שמך? ירדן. אל תגיד לי שהוא אמר, תגיד את דעתך האמיתית. שמע, אני לא יודע, אני חושב שצריך לפתוח למי שמתחסן. כן? מי שמתחסן, הכל, תיאטרות, מסיבות, הכל. למי שיש תעודת מתחסן, צריך להכניס אותו לכל מקום. קדימה, ככה זה גם... מה? כי אני התחסנתי, לא? אבל לאט לאט, לאט לאט. מי שיכול, עכשיו כולם יכולים, אז הגיע... ברוך השם, בטח. סליחה, גברתי, שמך בישראל? אוריאן. לפתוח או לסגור? לפתוח. קדימה, למה? לא יודעת, כי בא לי לקראת דברים. בא לי לקראת דברים, מה אתה אומר, צדיק? לפתוח, למה? מה שמך? ג'קי. אבל למה, מה קטע למתחסנים? מה, לפתוח לכולם, לא רק למתחסנים? אני לא התחסנתי. לאט לאט, חכה, בסוף תתחסן. אני לא רוצה להתחסן, הכל בסדר. למה אתה אומר את זה? למה? מה קרה? היא לא לי כרגע. כרגע, אבל עוד 5 דקות יבוא לך. לא, אני לא יודע מה ההשלכות של זה, אני לא יודע מה לטווח ארוך, אז יש לי אמונה. יש לך אמונה? אתה לא, אתה נראה לי, אבל אתה לא, והגיע הזמן שלא תהיה לך פרק, אתה תוכל לזוז מהבית, אתה יודע, יגידו לך, רביבי, אתה לא מתחסן, תשאר בבית. תשאר בבית, מה יש? חיתו בבית, אומר. למה? ילך לרכוב על סוסים, בים, לבד, בכיף. טוב, אז אתה אומר אבל לפתוח, אבל בכל מקרה. ברור לפתוח. הכל. פרנסה של אנשים, תראה מה קורה במדינה הזאת. זו המדינה היחידה שהפרנסה, הכלכלה קורסת. אין, תסתכל, הכל סגור, הכל סגור, הכל שלטים להשכרה, למחירה. וחבר'ה, זה לא ביבי. הוא לא עושה את הכל. הוא מנסה לעשות את כמה שהוא יכול, אבל האנשים גם, תהיו יותר טובים, תהיו יותר מפרגנים. תפרגנו אחד לשני. אמן, אמן. זה מדינה אמן. קטנה, ויאללה. יאללה, לפתוח, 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 לפתוח. איי, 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 הנה גברתי, מה שלומך? מה שמך בישראל? הכל טוב, מה שלומך? מה שמך? אורי. אורי? כן. אלור, אורי, תגידי לי, לפתוח את הכל או לסגור את הכל? מה את אומרת? לפתוח את הכל. פורקווה? למה? כדאי, נמאס, הסגר לא עובד, עסקים קורסים. אין ברירה, לא לחכות, תיאטראות, גם הופעות, הכל? הופעות, הכל. כאילו אין מחר. אין מחר. ואז יכול להיות פעם תחלואה ומה נהיה פעם מסתבך. אין מה לעשות. אין מה לעשות? צריך פרנסה. צריך פרנסה. מה עובדת? מה המקצוע? מה הפרנוסה שלך? אני עובדת בחינוך בעיריית גבעתיים. את עובדת? כן. את עובדת לחברות שלך?
לא הבנתי. דואגת לחברות שלך. דואגת לכולם, לא רק לחברות. שמעת מה, שאין פרנסה? לא הבנתי. שמעת שאין פרנסה לאנשים, אנשים לא עובדים? שמעתי, בוודאי. אז בגלל זה צריך לפתוח. נכון. טוב, אבל לא נפריע לך, תודה רבה, כל הכבוד. להתחסן, רוצה להתחסן. בוודאי, בוודאי. ערוץ, כל הערוצים, כל הערוצים. שלומי טוב. שלומי. שלומי, לא, אני לא שלומי, אני רמי, ואני... רמי. אני רואה אותך בערוץ 20, ואני אוהב לראות את הערוץ, ומה שאלתך היום? מה? מה שאלתך? האם צריך לפתוח את כל המסחר ואת ההופעות ואת ההתראות ביכולת התחלואה שירדה? אני אענה לך מה שאמר קיסינג'ר. במדינת ישראל היו 4 מיליון אנשים ו400 מיליון ראשי ממשלה. כולם מבינים ויודעים את התורה. אני לא יודע. יש אנשים במשרד הבריאות שמקבלים משכורת, זו העבודה שהם. מה שהם אומרים מקובל עליי. כי אני רק יכול לרצות או לא לרצות, אבל אנחנו מפריעים להם לחשוב. אוקיי, בתחושה הפנימית שלך, לא משהו רציני. בא לך שיפתח, אתה רוצה פתח את הערוץ? תראה, בא לי להיפתח, עובדה שאני פה. אבל בתחושה שלי, לא יפריע לי גם אם יחליטו לסגור עוד שבועיים, אם הם חושבים שזה טוב להדביר את המחלה, למה? כי זה עדיין מסוכן, אתה אומר. אני התחסנתי. 4 מיליון כבר קיבלו חיסונים, אבל הם יודעים. הם יודעים את הנתונים, הם יודעים את הסיכונים. אנחנו בסך הכל פיונים במשחק הזה, וכולנו מבינים בכל. והאמת היא שאנחנו לא מבינים בכלום ובשום דבר, וגם הם, לא כל דבר הם ידעו, כי מגפה כזו יש פעם, בהמון זמן, ולא יודעים הכל, אבל אנחנו יודעים הכל. בישראל אנחנו יודעים הכל. אז אתה אומר, לא להירגע, לא להשתגע. אני אומר, יש בעלי מקצוע. אבל הם אומרים כרגע לאט לאט, לאט לאט. אני איתם, מה שהם יחליטו אני איתם. לא לפתוח עוד, לא לרוץ. אני איתם, אני בעבודה שלי, יודע את העבודה שלי. הם בעבודה שלי, יודעים את העבודה שלהם. למה אני אכנס להם לעבודה ויקצו לי לעבודה? הרי כולנו... שתהיה בריא. זה מה שאני... מה אמר לך? מה אמר לך? רק ביבי. אה, כן? כך הוא אמר לך? כך הוא אמר, הוא אמר רק ביבי. כל אחד מה שהוא רוצה. אוקיי, אוקיי. אז אתה אומר לא לפתוח עוד, עדיין קצת לחכות. אני אומר... הם יודעים את הנתונים. הם אמרו עוד לא, הם אמרו עוד לא. אז עוד לא. בסדר, הבנתי. אני לא פרופסור לנחמנש. אתה נראה לי פרופסור, אתה נראה לי פרופסור. כמעט פרופסור, אבל אני לא נחמנש. נחמנש יודע מה הוא עושה. אני אחמן מה מים. טוב. לא יש מים. אחי, אני מודה לך מעומק הלב, אני הבנתי את התשובה שלך. שתהיה לי בריא. אתה איש טוב ויקר. גם אתה. מה שלומך, יקירי? שמחה בישראל? שמוליק. שמוליק, מה אתה אומר, לפתוח או לסגור? מה צריך לקרוא עם המסחר עכשיו? לפתוח? בטח. לא, כי תשמע, התחלואה יועדת. טוב מאוד. אבל לא לפחד שזה לא יבוא עוד פעם, שלא נסתבך עם עוד... אין מה לעשות. צריך לקחת סיכון בחיים. והסיכון זה, אבל סיכון בבני אדם, לא סתם סיכון, זה לא סיכון בכסף. פה זה מדובר בבני אדם שסגרו עסקים. עסקים סגורים זה גם סיכון. זה גם סוג של מוות. אז לפתוח הכל, אה? בהדרגתיות, לאט לאט, עוד פעם, לחזור לשגרה. הבנתי אותך. טוב, בקיצור, הולכת לכל הקופה, מה שאומרים. אין מה לעשות. טוב, יקירי, תודה רבה לך, מומק הלב. תודה לך. תודה לך, כל הכבוד. מה שלומך, יקירי? בסדר גמור. מה שמך בישראל? שמך? ביכמן. ביכמן. ביכמן, האם אתה אומר שכדאי לפתוח את המסחר ואת כל החנויות ואת הקניונים ואת ההצגות ואת התיאטראות, או לחכות עם זה קצת? לחכות קצת. אני חושב ששוק הכרמל זה סמל גדול של תל אביב. אנשים באים פה, תיירים, לא תיירים, אנשים... כל סוג של אנשים באים פה לקנות. אני הייתי פה אולי לפני שנתיים. נכנסתי ממש, זה הפתעה. חנויות יפה, אנשים מדברים יפה. כדאי. אז לא לפתוח עוד. לחכות. אבל העירייה צריכה לעשות פחות סדר. יותר נקי, יותר... כן, זה בלי קשר, אבל לחכות עם הפתיחה שלא יהיה תחלואה. כן. לא לרוץ קדימה. בסדר, מר ביכמן, כל הכבוד. תודה רבה לך מעומק הלב. אני מדבר בכל לב כמו דרום אמריקאי. נכון, אתה מדבר כמו דרך, אתה באת מברזיל, מארגנטינה. מארגנטינה. ארגנטינה, אתה חבר של מרדונה. מרדונה, מסי. מסי, לא מרדונה. מסי הוא ג'נטלמן. נכון, משהו משהו. כן. ואני אוהב את מסי. תודה רבה. ליאון, מה אתה אומר, לפתוח את הכל או לחכות קצת עם הפתיחה, בכל זאת, את כל התיאטראות וההצגות? אני אומר זה שאם לא יסדרו את המוטציות, זה יעבור לסרטן. המוטציות יעשו כמו פופילומה, סרטן אצל האנשים. מה לעשות? להתפלל לאלוהים. אלוהים נתן דוגמה מה הוא יכול לעשות, ואם האנשים לא ישמעו ולא יפסיקו להיות רעים, יקבלו כפול פ-10. אבל מה עם התיאטראות? לפתוח את התיאטראות? תיאטראות זה דברים של הנוצרים, של היוונים, של הרשעים. לא, אז לפתוח את המסחר, את הקניונים. מסחר זה גם, כסף עובר לסוחר, תמיד. אתה אומר לסגור, לא לפתוח עוד.
אם הכסף עובר לסוחר, זה יהיה פחות אצל התושבים, והתושבים עניים. אז לא לפתוח כלום עכשיו, לחכות ככה בבית. הרצון למסחר, למרקנטיל, זה לדחוף את האנשים למסחר ולבזבז את הכסף, קיים בכל מקום. האנשים צריכים לחסוך את הכסף, כי צרות יותר גדולות יבואו. אז בקיצור, עוד לא, לא לפתוח, עוד לא לפתוח הכל. בקיצור, לא לעשות שטויות. מי שעושה שטויות סובל. נכון, תודה רבה ליאון, כל הכבוד לך. מה שלומך? בסדר, תודה. שמך בישראל? רק שמך, רק שמך, מה שמך? הילד. הילד של השאלה אחת, האם לפתוח את המסחר ואת התיאטראות, או להשאיר אותם סגורים, כי עדיין התחלואה לא ירדה לגמרי. אני לא חושבת שאני... לא יודע, סתם, משהו פנימי, לא ראש הממשלה, איזה פרופסור עכשיו. סתם, שאלה מהרחוב. לא יודעת, אני לא מספיק מוסמכת, אני לא רוצה... מה היית רוצה, שיפתחו הכל עכשיו? לדעתי זה יהיה לא אחרי לפתוח, אבל שוב... נכון, לא אחרי, כי נכון, זה יכול להחזיר את התחלואה. את צודקת, גם אני חשבתי ככה. סבבה. עדיין להישמר, נכון? כן. אני מסכים, אני מרגיש שזה שאת אומרת. יפה. השאלה היא לפתוח את התיאטראות, את המועדונים, את ההצגות, את המסחר, את הקניונים, כי התחלואה ירדה. בהדרגה. בהדרגה לפתוח. לא מיד. לא מיד, בהדרגה. כי מה הבעיה? אבל רוצים כבר לצאת החוצה. הם יוצאים כך וכך החוצה, דרך הזום, בחוץ. אתה בעד להשתגע. לא, לא. למה? מה זה למה? כי עוד לא סיימנו עם כל המוטציה האנגלית וכל... עוד לא סיימנו עם זה. אתה עשית חיסון, תגיד לך. חביבי, אני... תקשיב. עשית חיסון? תגיד לך משהו. יש לך אישור? יש לי אישור, אבל הוא לא איתי. אבל לי יש אישור. תראי את האישור. תראי את האישור. תראי, לא מאמין. אני לא מאמין לעניים שיש להם אישור. אני רוצה לראות בעיניים, יש לך אישור. בואו נראה את האישור של שרה. בואו נראה את האישור של שרה. וואי! שרה, יו, איזה חיסון יפה, תראו, היא עכשיו אישה בריאה. נכון. כל הכבוד, שרה, אנחנו גאים בך. שמך בישראל? יורם. יורם, האם צריך לפתוח את התיאטראות, את המסחר, את הקניונים, בשל התחלואה שירדה? קודם כל תשוב ואחרי זה. אחר כך הקניונים. אנחנו מקום סגור, אנחנו פתוח פה. תדאגו פה לסוחרים, לא לתיאטרון. התיאטרון מקום סגור, אתם פותחים. פה הכל פתוח, אתם לא פותחים. לפתוח הכל, לפתוח! לפתוח, בטח לפתוח. קדימה לפתוח! היידה! היי, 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 היי! וכתובת, תורך מתנגע, הנגע. אח יקר שלי, מה שלומך? מה שלומך, עודדי לי? המלאו הכי טוב בעולם. אה? תגיד, מה שמך תזכיר לי? דור. דור, האם צריך לפתוח את המסחר, את התיאטראות, את הקניונים? אני אענה לך על זה בקצרה. כי התחלואה ירדה. ירדה, אמנם לא מספיק ירדה. רגע, בבקשה, זה שלך. אמנם לא מספיק ירדה, אבל אני לא רואה פה הבדלים בין אם אני עובד, זה שיש לי לצורך העניין קירות בעסק, מותר לי לעבוד. אני מרחם על האנשים שממולי, שהבסטות באמת סגורות כרגע. צריך, בוא נגיד ככה, שהמקום פתוח, אני לא רואה סיבה. לא רואה סיבה ששוק מחנה יהודה היום עובד ושוק הכרמל לא. אם יש איזושהי דרך שכולם הולכים בה, אין בעיה, נלחמים בזה ביחד. אי אפשר לעשות איפה ואיפה בין מקומות. לא הגיוני ששוק מחנה יהודה, 10,000 איש דורכים כל דקה בכל פינה, ורק אצלנו פה בסטה לא עובדת, חנות כן, כל החוקים האלו. צריך היגיון. נלחם בזה בנחת, אנחנו אחים בסך הכל. נכון. אמת ויציב, ובוא נעשה לך מלאווח. תעשה לי מלאך, אז לפתוח, לפתוח, לפתוח. יאללה, לפתוח! חבר'ה. בזהירות, הנחיות, אבל לפתוח. לפתוח עם המסכות. חבר'ה, אנחנו נחזיר למעברון, ואז נעשה לכם שקלול כמה רוצים לפתוח, כמה רוצים לסגור, עם אחוזים, הכל משוקלל. אל תלכו לשום מקום, מיד תוצאות משוקללות. אתם איתנו, אנחנו כאן עם תוצאות משוקלות סופיות של משאל עם. שאלנו כאן את העוברים ושווים, את החבר'ה המתים, לא את הסוקרים. האם לפתוח לדעתם את הכל, את כל המסחר, את התיאטראות, את הקניונים, או להישאר עדיין סגורים, כי בכל זאת הוא לקחת סיכון. התחלואה ירדה, אבל עדיין יש חולים, בכל זאת לא צריך למהר. ובכן, התוצאות הן כך. סופיות וברורות. הרוב, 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 הרוב. 82%, זה באמת הרוב ביותר. 82% אומרים לפתוח את כל המסחר, את ההתראות, הכל, לצאת בחנוכים, לא יכולים. הנה יש חיסונים, אתה יכול לרדת, לא לחכות, גמרנו, החמצן נגמר, לפתוח ומיד. זה כמה שאומרים כאן בתל אביב, מחר נהיה עם שאלות חדשות, עם מקומות חדשים, משאל עם חדש, כל יום 5:30, ערוץ 20, תמיד תהיו עמנו, להתראות בינתיים, ביי ביי.